שמונה, יש לנו משברים נהדרים באולפן, רק טוב יצא מהם בסופו של דבר. רגע, אני פותחת מלא מיקרופונים כדי שישמעו את כולם. אהלן? אהלן. אנחנו בסדר. הכבלים שלנו מחוברים. כן, הכבלים. טוב, רגע, עכשיו תנגנו קצת, שנראה מה שומעים. יש קונסוליום מעבר לזכוכית. הכל יצא, אפשר להפנות את המיקרופון הזה ליוסי לדעתי, נכון? פשוט פיזית להעביר אותו לכיוונו של יוסי. או להעביר את יוסי, שהוא דק, דק גזרה וחטוב במיוחד. מה לסגור? עוד שתיים לסגור? שתיים ושלוש. זהו, וככה אנחנו... לא, זה כיף, זה את יודעת, זה החיים. בטח, ודאי, ברור. לא, אני לגמרי בסדר עם זה. Imperfection. נכון. אנחנו התחלנו, זאת אומרת, אנחנו... כן, לא, אנחנו כבר בשידור, והכל סבבה. מה שלומך? בסדר. בסדר? זה טוב, זה מאיר על הבוקר. ברור, ודאי, צריך לפתור משברים ולהסתדר, והכל טוב. ותכף יהיה מצוין. איך עברו עלייך שבעת החודשים האחרונים מאז יצא האלבום כל החיות ידעו? וואו, האמת שהיינו בסיבוב הופעות די מוצלח, תודה לאל. ואנחנו ממשיכים, את יודעת, אנחנו מוזיקה, מוזיקה, מוזיקה. כל הזמן. כן. זה ממש, זה הדבר היחידי בעצם. בין היתר, כן. לא, בסדר, יש גם קצת חיים וזה, ודאי. נכון. אני יכולה להבטיח לך שאנחנו לא נדבר איתך על פרידות, זוגיות וכך הלאה. רק מוזיקליות. כן, כן, בהחלט, לגמרי. ו... תני לי דבר אחד, ככה, משבעת חודשים האחרונים, או שעשה לך טוב במיוחד, או שהיה משמעותי במיוחד. תראי, האמת שבעצם הוצאת האלבום הזה, זה היה משהו מאוד מאוד מיוחד עבורי. גם העבודה עליו הייתה מאוד מיוחדת, וזה פשוט פתח לנו אופקים חדשים, ונורא נהננו לעבוד עליו. וגם ההופעות שבאו אחרי, בעיקר ההופעות, שלב האולפן זה תמיד שלב שאת צריכה כזה להיות מפוקסת כל הזמן, ולי יש בעיה, זאת אומרת, אני בן אדם די מפוקס, אבל יש לי בריחות, בואי נקרא לזה ככה, ובהופעות יש משהו שמכריח אותך פשוט... את לא יכולה... כן, את חייבת להיות און, וכל קורה בלייב, ואת לא יכולה לחזור אחורה, או מה שקורה זה מה שיש. וזה מקסים. הנה, עכשיו בני למשל מחבר עוד מיקרופון, שדרכו אפשר יהיה לשמוע את הגיטרה שלך. ובינתיים נגיד שהחיבור עם הקולקטיב, הלהקה שיוסי חבר בה, ושעבדתם ביחד על האלבום הזה. עבדנו יחד, כן, יוסי חבר זה מגניב מה שקורה פה. כן, אני נורא מתבאסת שאנחנו לא מצלמים ומעלים את זה. חבל שאי לצלם מה קורה פה עכשיו. רגע, מיד, מורן צלמי. מורן פז אהובתנו כאן גם, והיא תתעד את הכל. אני נותנת ככה מוזיקה רקע על פתח הדברים. בני, אתה תותח. מקסים, תודה רבה לך. כן, איפה היינו? העבודה עם הקולקטיב. החיבור עם הקולקטיב. זה לא עם הקולקטיב, זה עם שניים מחברי הקולקטיב, שזה יוסי, מזרחי ועידן רבינוביץ', והם שניהם ביחד איתי הפיקו את האלבום הזה, ואנחנו הכי שמחים על זה בעולם. גם אנחנו. אתה רוצה לספר, להגיד משהו? גם אתם לקראת אלבום חדש, קולקטיב, נכון? עכשיו... עכשיו סיימנו שבועיים של הקלטות, אנחנו בשלב עורכים, מגליטים עוד כל מיני דברים, אבל בגדול אמורים לסיים עוד איזה חודש, חודש וחצי אלבום חדש שלנו, ואנחנו גם עובדים על משהו חדש ביחד. נכון. משהו חדש של שניכם? לא, עידן, אתה עידן, אני ונינה עובדים על אלבום חדש אלבום באנגלית. חדש. כן. באנגלית. טוב, אז יאללה, שיר ראשון. עשיתם לנו מה זה חשק. יס. ויש גם מיקרופון. אחרי כל התיבה, זה היה רצ אז השיר הראשון נקרא פרויקט הספר הכחול. עצם בלתי מזוהה נחת על חלוני
ואני לפני שנים כמוה חשבתי לתומי כמה טוב מצאתי מישהו שרואה אותי מבעה לעצמי אם הוא אומר הוא יודע הוא מנהיג כמו אור ירח אם הוא אומר הוא יודע הוא מנהיג כמו אור ירח עם היפות והרוח טביעות האצבע על הלב אני אוהב אותך צורם לי כמו זיוף לא חינני אם הוא אומר, הוא יודע, הוא מנהיג כמו אור ירח. אם הוא אומר, הוא יודע, הוא מנהיג כמו נספר על ההופעות הקרובות. אני אספר, את ספרי. אני אתן תאריכים ואת ספרי. אז ככה, ההופעה החדשה של נינית עם האלבום המשובח, כל החיות ידעו, ב-8 בינואר בזאפה הרצליה, ב-8:15, וב-9 בינואר בתרבותה ביוקנעם, ב-9:30. יס. מה קורה שם? איך זה, מה הולך שם על הבמה? וואו, את צריכה לבוא כדי להבין. את לא באת להופעה שלנו, צריכה נכון, להגיע. נכון, בברבי, נכון. צריכה להגיע. נכון, לא, מורן, בסדר, את יכולה אחרי זה למרות לי כמה מסערות הסיבה שלי, כעונש עוד כמה. מה שקורה זה פשוט חומרים מכל האלבומים, ובעיקר מהאלבום האחרון מכל החיות ידעו, וגם מהאלבום השלישי באנגלית. ואנחנו נורא נהנים על הבמה, אני מקווה שכך גם הקהל, לפחות זה נראה ככה. זהו זה, אנחנו מצפים להופעות האלה. הרבה זמן להופעה. ובכל זאת, הפסחתי לך שאני לא אדבר איתך על פרידות וזה, אבל יש תחושה של שחרור, נכון? אין מה לעשות. יש חיבור בין מה שקורה בחיים לבין מה שיוצא החוצה במוזיקה. אני מניחה. את יודעת, אומרים על אנשים שיוצאים עם מצב של תקיעות בחיים, נשים גרושות יודעות לספר על זה, פתאום יותר טוב להם בעבודה, פתאום הם מצליחות, משהו משתחרר אצלם בתחומים אחרים. גם, כאילו, זה בא לידי ביטוי במוזיקה, כמובן. אני חושבת שיש סינכרוניזציה בין מה שקורה בחיים לבין דברים שאני כותבת, או לפחות לבין התת מודע. איכשהו זה הכל תמיד מתחבר. מתחבר. כן. וזה משפיע, כמובן, את יודעת, בסך הכל אנחנו כותבים על מה שאנחנו עוברים, או על מה שאנחנו חווים מאנשים אחרים, או... זה היופי, נראה לי. אז שיר נוסף. כן, שיר נוסף. שיר שדורש כיוון מיוחד לגיטרה. נכון, אנחנו מורידים את המיתר השישי. מעורר כבוד. תן לי.
שאני אגיד, זה יהיה עושק, חן? זה שיר שנקרא כל הלבד. אה, כל הלבד, אוקיי. אפרופו, שיח על החיים ועל ה... Yeah, we're on it. כל הלבד לא מחכה בבוקר הפיתוי מתוק קורא לך לקחת חזרה אותך לגעת עוד פעם אחת כשהלילה בא אין סיבה להירדם כי שום דבר לא מחכה בבוקר כל הלבד אתה יצאת לטיור המדרכות גבוהות מדי ואין לך סיכוי כי לא לימדו אותך לטעות ולאהוב את זה ועכשיו לבד כל הלבד אתה כל הלבד אתה וכש הרשת תיקרה ותחזק את כל מה שהיה רפוי אתה יכול לבד אתה יכול לבד אתה יכול לבד כל הלבד אתה אנחנו עכשיו כזה בין ככה, כלומר, כאילו יש לנו, היינו נורא שמחים שתשאירו לנו עוד שיר, אם יש לכם כוח ויש לכם משהו קצר, כאילו... כוח וקצר. כן, אה? איך אני כאילו באיזה, אני... לא את השיר של השבע דקות. כן. לא, לא, אבל לא, לא, יש, יש מה שבא לכם. לא בא לכם להשאיר את עושק? חשבתי שתרצו, לא, מה שבא לכם. אני חשבתי שאנחנו נעשה את שני אלה, ואולי עושק אפשר יהיה לשים... כי העידן שמנגן עליו... העיבוד קשה הוא... טוב, בינתיים אנחנו אוכלים את הזמן שנשאר לנו בפטפטת. בסדר, זה גם בסדר, זה היה מין ספתח כזה לקראת ההופעות, אז... אוקיי, בסדר. טוב, אז תדע מה, בוא נשים את עושק ברקע בינתיים. בדיוק, ניפרד בסיועו. תודה רבה לכם. ונגיד שעושק זה המילים של דורי מנור. נכון. שזה גם חלק מהבחירות שעשיתם כאן באלבום מבחינת מילים, ללכת על... כן, יש שני טקסטים באלבום שלו אני כתבתי, שבעצם את שניהם כתב דורי מנור היקר והמוכשר כל כך, ועושק זה אחד מהם. אוקיי. הנה זה בא. אז רגע, בוא נשמע מזה קצת.